פוחי. אה. למה את מחזיקה את הדבר הזה מעל הראש? כי יש לי פה ועדת חקירה. איפה את נמצאת בדיוק שיש לך ועדת חקירה? פסטיבל קולנוע רוחני. אה, אז את בוועדה של החקירה, למה יש קולנוע רוחני? רוחני מאיר. קולנוע רוחני מאיראן? רגע, יש לי שאלה חשובה, זה שליש רוחני או רבע רוחני? מה יותר גדול, רבע. רגע, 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 איזה סרט. רגע, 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 רגע. איזה סרט? איך קוראים לסרט? בכוח הרצון. כוח הרצון של מי? כוח? רצון? בכוח הרצון. בכוח החוח? בכוח המוח. בכוח הרצון, הנה. יש גם שני כרטיסים לקשישות. כן, לזקנות. תגידי זקנות. קשישות זה מילה... יש כמה עלייה ל-45? נכה ל-45. טוב, כי אתה לא קשיש. קשישה, הוא קשישה, הוא לא קשיש. רגע. סליחה, רגע. כרטיס גמלאי, לא, אני רוצה את זה. כרטיס גמלאי, בבקשה. זהו, עכשיו אני אחזיר אתרה ליושב. אתה באמת, אתה מפריע לשמוע את מה שפוחי אומרת. מה תחזירי? אתה עושה לי גם פצצים באוזן. מה? אני נכנס לאווירה רוחנית. לא, זה להשתעל, זה לא רוחני. זה לא רוחני, זה מאוד גשמי. שיעולים זה גשמי. לא, זה לא רוחני. יש פה צינור אחד שנפל. אל תסיט את המבט שלנו. פוחי בוועדת חקירה עכשיו. יש ועדת... רגע, אני אצלם אותך. יש ועדת קישוט, יש ועדת חקירה. נכון, פוחי? לא, אני לא מצטלמת. אבל אני רוצה להגיד לך תמנע שתעצרי רגע.